שלום, בואו נדבר על לוגריתמים, על נוסחאות של חזקה ונוסחאות של החלפת בסיס. בפעם הקודמת דיברנו על שתי נוסחאות של לוג, לוג של מכפלה שווה לסכום של הלוגים ולוג של מנה שווה להפרש הלוגים. היום נמשיך הלאה לנוסחאות נוספות. אז בואו נתחיל עם לוג של חזקה. מה הכוונה לוג של חזקה? לוג לפי בסיס A של B בחזקת C שווה ל-C כפול לוג לפי בסיס A של B. כלומר, את החזקה כאן יוצאת החוצה מהלוג ומכפילה את הלוג של B. בואו נראה דוגמאות. לוג לפי בסיס 2 של 8 בריבוע. קודם כל בואו נראה מה זה 8 בריבוע, זה 64. ומה זה לוג לפי בסיס 2 של 64? 2 בחזקת מה שווה 64? התשובה היא 6. אבל מצד שני אנחנו אומרים לוג לפי בסיס 2 של 8 בריבוע, במקום להגיד 8 בריבוע, את החזקה הזאת של ה-2 אני מוציא החוצה לכאן, מכפיל את הלוג. עכשיו, לוג לפי בסיס 2 של 8 בריבוע שווה ל-2 כפול לוג לפי בסיס 2 של 8. 8 שווה 2 בחזקת 3. אז לוג לפי בסיס 2 של 8 שווה 3. ואם אני לוקח 2 כפול 3, אני רואה שזה שווה ל-6 שקיבלתי מקודם. אוקיי? כלומר, לוג לפי בסיס 2 של 8 בריבוע, שזה שווה ל-6, ראינו, שווה לפעמיים לוג לפי בסיס 2 של 8, כלומר 2 כפול 3. בואו נראה עוד דוגמה. לוג לפי בסיס 10 של שורש של 10,000. קודם כל, מה זה שורש של 10,000? שורש של 10,000 שווה 10,000 בחזקת חצי. כלומר, כל זה שווה ללוג לפי בסיס 10 של 10,000 בחזקת חצי. אופלה, אני רואה פה חזקה. מה נעשה? ניקח את החזקה הזאת, נכפיל, נעביר אותה לפני הלוג. כלומר, לוג לפי בסיס 10 של 10,000 בחזקת חצי שווה חצי כפול לוג לפי בסיס 10 של 10,000. בוא נראה אם זה נכון. קודם כל, שורש של 10,000, תבדקו אותי במחשבון, אבל זה שווה ל-100. כי 100 כפול 100 שווה ל-10,000. עכשיו, מה בעצם כתוב פה? לוג לפי בסיס 10 של 100, מה זה לוג לפי בסיס 10 של 100? לוג לפי בסיס 10 של 100 שווה, מה אני שואל את עצמי? 10 כפול עצמו, 10 בחזקת מה שווה ל-100? התשובה היא 10 בריבוע. אז הלוג לפי בסיס 10 של 100 שווה ל-2. אז מצד אחד כאן כתוב לי לוג לפי בסיס 10 של 100, וזה שווה ל-2. מצד שני, מה זה לוג לפי בסיס 10 של 10,000? לוג לפי בסיס 10 של 10,000 שווה ל-4. דרך אגב, בלוג לפי בסיס 10 של מספרים כאלו, אני פשוט סופר את האפסים. אם ב-100 יש שני אפסים, זה אומר שהלוג לפי בסיס 10 הוא 2. ב-10,000 יש 4 אפסים, כלומר 10 בחזקת 4, 10 כפול עצמו 4 פעמים שווה ל-10,000, לכן הלוג לפי בסיס 10 של 10,000 שווה ל-4. אז כאן כתוב 4, וכאן כתוב חצי כפול 4, וחצי כפול 4 שווה ל-2. אז ראינו שלוג לפי בסיס 10 של 10,000 בחזקת חצי, שכל זה שווה ל-2, שווה לחצי כפול לוג לפי בסיס 10 של 10,000, שזה גם שווה ל-2. ראינו פה את השוויון. עכשיו, מעבר ללראות את שתי הדוגמאות אלו, בואו ננסה גם להבין למה הנוסחה הזאת נכונה. למה לוג לפי בסיס A של B בחזקת C שווה C כפול לוג לפי בסיס A של B? בואו ננסה להוכיח את הדבר הזה.
נתחיל רגע מ-x בחזקת y. ובביטוי הפשוט הזה בואו עכשיו נסבך אותו בשתי צורות. מצד אחד מה שכתוב פה, ומצד שני מה שכתוב כאן. עכשיו, מהי הצורה הראשונה? אנחנו צריכים לזכור, מהפעם הקודמת אמרנו, כשאנחנו אומרים, כשאנחנו מסתכלים על מספר מסוים x, אנחנו יכולים בצורה מסובכת לכתוב אותו גם a בחזקת לוג לפי בסיס a של x. הרי לוג לפי בסיס a של x זה אותו מספר, שאם נעשה a בחזקת אותו מספר נקבל x. אז הנה אני עושה a בחזקת אותו מספר ואני מקבל x. וראינו את זה בשיעור הקודם, שהצורה המסובכת הזאת לכתוב את x היא בעצם נובעת מההגדרה של לוג. לוג לפי בסיס a של x זה אותה חזקה, שאם אני אעשה a באותה חזקה אני אקבל את x, וזה מה שאני עושה, אני עושה a באותה חזקה ואני מקבל את x. אז מה בעצם כתוב פה? בתוך הסגריים כתוב x, כי אנחנו אומרים ש-x שווה לא a בחזקת לוג לפי בסיס a של x, וזה מה שכתוב פה, a בחזקת לוג לפי בסיס a של x, כמו בתוך הסגריים כתוב בעצם x, ואת כל הביטוי בתוך הסגריים אני מעלה בחזקת y. אז בעצם יש לי פה a בחזקת משהו, וכל זה בחזקת y. עכשיו בחוקי חזקות למדנו שבמקרה הזה, a בחזקת משהו וכל הביטוי הזה בחזקת y שווה ל-a בחזקת המכפלה של שני המספרים. כלומר, a בחזקת אותו משהו כפול y. כלומר, a בחזקת, ואני פותח סגריים, לוג לפי בסיס a של x, אני סוגר סגריים, מכפיל את כל זה ב-y. אז זה מצד אחד, זה למה שווה x בחזקת y, הוא שווה ל-a בחזקת לוג לפי בסיס a של x וכל זה כפול y. מצד שני, כמו שאנחנו כותבים ש-x שווה ל-a בחזקת לוג לפי בסיס a של x, אז אני יכול באותה שיטה גם לכתוב ש-x בחזקת y שווה ל-a בחזקת לוג לפי בסיס a של כל הביטוי הזה. וכל הביטוי הזה הוא בעצמו x בחזקת y. רגע, סליחה, x בחזקת y. טעות כתבתי 4. כלומר, לוג לפי בסיס a של הביטוי הזה, זה אומר a בחזקת מה ייתן את הביטוי. אז אני עושה a בחזקת אותו דבר, ואני קורא לחזרה את הביטוי x בחזקת y. אז אנחנו רואים ש-x בחזקת y שווה גם a בחזקת לוג לפי בסיס a של x בחזקת y. עכשיו אני בא להשוות את שני הביטויים האלו, בשני המקרים זה שווה לאותו דבר, כי שניהם שווים ל-x בחזקת y. אז כתוב לי פה a בחזקת משהו אחד, וכתוב לי פה a בחזקת משהו שני. הסימן ששני המעריכים שווים. אז מצד אחד אני לוקח את המעריך הראשון, רגע, את המעריך הראשון, אני שם אותו כאן. המעריך הראשון הוא, או באמת השני, לא חשוב, לוג לפי בסיס a של x בחזקת y. מצד שני אני לוקח את המעריך השני ואני שם אותו כאן, מה כתוב פה? לוג לפי בסיס a של x וכל זה כפול y. עכשיו יש לי פה ביטוי אחד כפול ביטוי שני, אז תרשו לי רק להחליף את הסדר, זה לא משנה שום דבר. אז אני אומר y כפול לוג לפי בסיס a של x. ואם אני משווה את הדבר הראשון, הדבר האחרון, קיבלתי מה שרציתי להוכיח, שלוג לפי בסיס a של x בחזקת y שווה ל-y כפול לוג לפי בסיס a של x. הלאה, בואו נתקדם. נוסחה חדשה. מה קורה אם רוצים לחשב לוג לפי בסיס שאין לנו? למשל, אני רוצה לחשב במחשבון לוג לפי בסיס מסוים, אבל יש לי שם במחשבון רק לוג לפי בסיס 10, או לוג לפי בסיס e. אז מה נעשה אם צריך לחשב לוג לפי בסיס אחר? אז יש לנו נוסחה. לוג לפי בסיס a של b שווה לוג לפי בסיס c, c הוא מספר אחר, של b, חלקי לוג לפי בסיס c של a. כלומר, דרך אגב, אני יכול לכתוב, זה גם, נגיד ש-c שווה ל-10, לוג לפי בסיס 10 של b, חלקי
לוג לפי בסיס 10 של A, או אם אני רוצה לעבוד לפי לוג לפי בסיס E, אז הביטוי הראשון שלי, לוג לפי בסיס A של B, שווה LAN של B חלקי LAN של A, שזה בעצם אומר לוג לפי בסיס E. בואו נראה דוגמאות. לוג לפי בסיס 4 של 64. עכשיו נעבור לבסיס 2. קודם כל, 4 בחזקת 3 שווה 64, אז הביטוי הזה שווה 3. אפשר לבדוק, 4 כפול 4, 16, וכפול 4, 64. עכשיו בואו ננסה לכתוב את זה כפונקציה, כתלות בלוג לפי בסיס 2. אז זה שווה לוג לפי בסיס 2 של 64, שזה דרך אגב שווה ל-6, כי 2 בחזקת 6 שווה 64. חלקי לוג לפי בסיס 2 של 4, שזה שווה ל-2, כי 2 בחזקת 2 שווה 64. סליחה, 2 בחזקת 2 שווה 4. ואנחנו רואים שזה שווה 6 חלקי 2, שזה שווה 3, מה שחשבנו קודם. או בשיטה אחרת, לפי LAN, כי LAN זה מה שיש לנו במחשבון. לוג לפי בסיס 4 של 64, אז אני יודע שזה שווה 3, בואו נראה אם זה שווה LAN של 64 חלקי LAN של 4. אנחנו כותבים 64 LAN. תראו, יצא לי מספר עם הרבה הרבה ספרות פה, 4.1588, לחלק ל-4 LAN. כלומר, ו-4 LAN, LAN של 4 זה 1.386, שני מספרים עם המון ספרות. LAN של 64 לחלק ל-LAN של 4, בואו נעשה שווה 3, יצא לנו שווה 3. בואו נעשה להוכיח את הדבר הזה. כשאנחנו אומרים לוג לפי בסיס A של B שווה ל-X, זה שקול לכך שבעצם אנחנו אומרים A בחזקת X שווה ל-B. A בחזקת X שווה ל-B. אוקיי. אז ניקח את הביטוי A בחזקת X שווה ל-B, וניקח לוג של שני הצדדים שלו. אז אנחנו עוברים לכאן, אומרים ככה, אם A בחזקת X שווה ל-B, בואו ניקח לוג משני הצדדים, לפי בסיס C. אז מצד אחד, אם A בחזקת X שווה ל-B, אז לוג לפי בסיס C של A בחזקת X שווה לוג לפי בסיס C של B. עכשיו, מה שווה לוג לפי בסיס C של A בחזקת X? ראינו עכשיו שזה שווה X כפול לוג לפי בסיס C של A. אז זה מה שכתוב לנו פה. לוג לפי בסיס C של A בחזקת X שווה X כפול לוג לפי בסיס C של A. ובצד שני נשאר אותו דבר, לוג לפי בסיס C של B. עכשיו במשוואה הזאת בואו נחלק את שני האגפים בלוג לפי בסיס C של A. נחלק את שני האגפים. אז בצד שמאל נשאר לנו X. בצד ימין יש לנו את המנה, לוג לפי בסיס C של B, לחלק ללוג לפי בסיס C של A. אבל אמרנו ש-X הוא בעצמו שווה ללוג לפי בסיס A של B. אז במקום X אנחנו מציבים לוג לפי בסיס A של B, וקיבלנו שלוג לפי בסיס A של B שווה לוג לפי בסיס C של B, לחלק ללוג לפי בסיס C של A. והוכחנו. בואו נמשיך הלאה. מקרה פרטי של הנוסחה של להחליף בסיס. לוג לפי בסיס A של B, עכשיו בואו נתאר את זה באמצעות בסיס B. זה שווה לוג לפי בסיס B של B, לחלק ללוג לפי בסיס B של A. אבל לוג לפי בסיס B של B שווה ל-1. אז קיבלנו נוסחה של היפוך בסיסים. כלומר, לוג לפי בסיס A של B שווה 1 חלקי לוג לפי בסיס B של A. בשיעור הקודם, או זה שלפניו, הראיתי למשל שלוג לפי בסיס 2 של 64, הראיתי שם שתי דוגמאות. מצד אחד, לוג לפי בסיס 2 של 64 שווה ל-6, כי 2 בחזקת 6 שווה 64. מצד שני, היה שם תרגיל לוג לפי בסיס 64 של 2.
הפכתי את הבסיסים פה, את הבסיס ואת המספר שאני עושה לו את הלוג. וזה שווה 1 חלקי 6 שווה שישית. כי 64 בחזקת שישית שווה ל-2. שזה כמו להגיד שורש מסדר 6 של 64 שווה 2. אז ראינו פה דוגמה להיפוך של הבסיסים. הנוסחה של לוג לפי בסיס A של B שווה 1 חלקי לוג לפי בסיס A, B של A. עד כאן להפעם, והפעם הבאה נתרגל קצת כל הנוסחות של הלוגריתמים.